בוקר טוב לכולם, שמי אדית אמסלם, אני מאמנת מנטלית, משהו כמו 10 שנים, מובילה אנשים שחוו טראומות או אירועים קשים בחיים שלהם, להתעלות מעל החרדות, לחזק את הביטחון העצמי שלהן ולייצר לעצמן את השביל הייחודי להן למרות וגם בזכות מאורעות העבר. בימים האלה של מלחמה אני מתנדבת בחמ"ל של מטפלים 24/7, סיוע רגשי ונפשי, והצטרפתי לשמחתי לזום יומי של אחד המנחים שלי, מיקי ברקל, חיבוק למחבקים, ונפעמתי מכמה שהמפגשים האלה הקצרים מחזקים אותי, מתאינים אותי, וכך בעצם נולד הרעיון לייצר גם כן מפגשי בוקר קבועים וקצרים, לנשות העורף. אנחנו אמנם לא בחזית, אבל אנחנו גם לוחמות בזירה אחרת, זירה שהיא מאוד אינטנסיבית. אנחנו העוגן של החזית, אנחנו העוגן של הבנים שלנו או של בני הזוג שלנו, אנחנו העוגן של המדינה הקטנה הזאת והייחודית שלנו. אז המפגשים מובנים בצורה כזאת שחוזרת על עצמה, שיעור קצר של כ10 דקות, חלוקה לחדרים, עם שאלות מנחות, ואז חזרה סיום עם תרגיל חיזוק או הרגעה. ואני אזכיר לכולנו, כמו שאני מזכירה תמיד, שגם אם מרגיש לנו שאנחנו לא מזהות את עצמנו, וגם אם אנחנו מרגישות שאולי אנחנו לא עושות מספיק, או שאנחנו לא מספיק, אז אני מזכירה שהמציאות הנוכחית היא מציאות שהיא לא נורמלית, ומטבע הדברים, גם התגובות שלנו הן לא נורמליות. אז זה הנורמלי הזמני הזה. אז אנחנו לגמרי מספיק, ואנחנו עושות לגמרי מספיק. היום אחרי שעברנו ככה מסע מבורך ועצום, אני רוצה כאן לדבר על משהו חשוב, מתוך המטרה בעצם של המפגשים האלה, שזה באמת לפתח חוסן הולך וגדל, ויחד עם החוסן שאנחנו מייצרות אותו, אנחנו גם צריכות לפתח מודעות, גם מודעות למה שקורה אצלנו, ומודעות גם למה שקורה אצל האחרים. 7 לאוקטובר יצר כאוס חושים אצל כל כך הרבה אנשים, אם אנחנו מדברים על אותם צעירים וצעירות, שבעצם קיבלו את החיים שלהם במתנה, תוך כדי זה שהחברים שלהם נרצחו באכזריות, או ילקחו לשבי, או שהם אפילו עדיין לא יודעים מה קורה איתם, באיזה מצב הם, באיזה חלק של הסקאלה הם ממוקמים. אם זה אצל אותם הורים של הצעירים האלה שהיו במסיבה, ושתוך כדי בעצם האירועים היו עסוקים בלנסות לקבל מידע, בלנסות להבין, בלנסות לתמוך. היו גם כאלה שלקחו את עצמם ולקחו את כל מה שהיה אצלם ונסו לדרך כדי לנסות לעזור להם. אם זה אצל החברים של אותם צעירים שאולי היו אמורים לצאת למסיבה ובסוף לא יצאו, אולי כאלה שמתחילה לא תכננו, אבל הם מכירים כל כך הרבה צעירים שנרצחו שם באכזריות. אם זה אצל תושבי העוטף, כאלה שממש נלחמו בגבורה על החיים שלהם, אם זה בכפר עזה, בקיבוץ בארי או בזיקים, כל אותם אנשים שממש חוו את זה באופן מאוד מאוד פיזי ובאופן מאוד מאוד ראשונים, או שאצל אותם אנשים שגרו בקיבוץ ליד, כמו אותם אנשים מקיבוץ דורות שהלכתי לבקר אותם בשבוע שעבר, שבעצם הם מאוד קרובים, אז הם אומנם לא היו מחבלים אצלם בתוך המושב, אבל הם שמעו הכל, את כל מה שהלך בזירה של המסיבה, את כל מה שהלך בזירה של הקיבוצים הסמוכים. ואם זה אותם אנשים שבאמת לצורך העניין גם בקיבוץ דורות שהם היו בתוך הממד, שמעו את כל הקולות, התכתבו בעצם עם החברים, זה חברים שהם גדלים איתם מגיל 0, אמנם זה קיבוצים שונים אבל הבתי ספר הם משותפים, ומנסים לבדוק מה קורה ומנסים לעזור. זאת אומרת, כל ההתנהלות הזאת, כל הזירות בעצם השונות עלולות ובצדק לייצר מה שנקרא טראומה. אוקיי? עכשיו גם דילגתי על עוד אנשים.
שזה בעצם אנשים בשאר הארץ, רק, כאילו אין פה רק, כי כל אחד חווה את זה בדרגה אחרת, אבל אם זה אנשים בעצם בשאר הארץ, שבעצם הסתכלו על סרטונים, או שחווים, כמו שאנחנו כולנו חווים את המציאות הזאת ומנסים, זאת אומרת, יש פה בעצם המון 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 זוויות שונות של הדבר הזה, ובעצם מה שאני רוצה לדבר היום זה על שני דברים. קודם כל על המונח הזה של טראומה. מה זה טראומה מבחינת ההגדרה? טראומה זה תוצאה של איום פיזי, זה שילוב בעצם של איום פיזי ממשי על החיים שלנו, יחד עם חרדה וחוסר אונים. כששלושת האלמנטים האלה ביחד משתלבים, אז בעצם אנחנו חווים מה שנקרא טראומה. מעבר לטראומה של כל מה שאמרתי, כל אותם אנשים שהיו ממש בזירה, יש מה שנקרא טראומה משנית, אוקיי? שזה בעצם משהו שקורה כשאנחנו, אמנם לא היינו שם בזירה, אבל אנחנו נדבקים בעצם בהרגשה הזאת של אותם אנשים שהיו שם, אוקיי? אז יש את הטראומה ויש את הטראומה המשנית. טראומה משנית זה משהו שאפילו לצורך העניין מטפלים, אוקיי? כל הענף שלנו, כל אותם האנשים שהם עסוקים כל יום בלתמוך, בללוות את אותם אנשים שהיו שם, אז הם גם צריכים מאוד מאוד להיות על המשמר בעצם בעצמם, אוקיי? וכמו שאמרתי, עצם זה שאפילו האדם הפשוט שגר 50 קילומטר מאותם אירועים, עדיין חווה בעצם את התחושה, את המרכבת ההרים, את כל הזוועות שהתרחשו ועוד מתרחשים, כמובן במובנים אחרים, אז גם שם בעצם יש סוג של סכנה לפתח מה שנקרא טראומה משנית. והיום אני רוצה כן, בגלל שאתם הגעתם למקום כזה של סוג של יציבות מבחינת החוסן, אוקיי? אז מה ואני אומרת סוג, כי אנחנו יודעות ואנחנו מבינות שאנחנו בעצם מאוד דינמיות, וזה בסדר שיש לנו ימים כאלה וימים כאלה, אבל עדיין הקו המנחה הוא קו שאנחנו הולכות ומתחזקות, ובזה אנחנו עובדות. אוקיי, אז אני רוצה בעצם לדבר על אותם סימנים שאנחנו צריכות להיות ערות להם. עשיתי לי ככה ממש רשימה כדי שתוכלו להיות קשובות גם לעצמכן וגם בעצם לסביבה, לאותם אנשים שאתם מכירים אותם. כי טראומה, לא משנה אם היא ראשונית או משנית, ככל שאנחנו מטפלים בה מוקדם יותר, אז יש לנו הרבה יותר סיכויים בעצם לפתח את מה שאני כל הזמן אומרת, לייצר את השביל הזה בזכות אותם אירועים, אוקיי? ככל שאנחנו נעשה את זה כמה שיותר סמוך לאירוע, אז יהיה לנו הרבה יותר סיכוי בעצם לצמוח ולגדול מאותם אירועים. אז אחד הסימנים זה תחושה של חוסר אונים, שאולי אנחנו יכולים להרגיש כשאנחנו שומעים. עכשיו אני מזכירה את כל מה שאמרתי לאורך כל הזמן, אנחנו נסנן, אוקיי? אני מדברת כרגע על תחושות שעלולות להתעורר, אבל אני מזכירה שאנחנו אחראיות על המזון שאנחנו מכניסות לתודעה שלנו, אז אנחנו נמשיך להקפיד להימנע מסרטונים, וגם להימנע מהסרטונים נקרא לזה העדכניים עכשיו יותר, אוקיי? פחות או יותר כל אלה שעכשיו מגיעים, אנחנו כבר שבוע בתוך ה30, כאילו ה30 של כל אחד עם הקצב שלו, ועולים המון סרטונים על מה היה ואיך היה, זאת אומרת יש פה סרטונים בעצם חדשים שעולים לרשת, שהרבה פעמים הם תוצאה או של עיתונאים שמתקשרים בעצם את ה30, או אפילו יוזמות של משפחות, או אפילו יוזמות של אנשים שרוצים לפעול בארץ וגם בחו"ל כדי להשיב את השבויים הביתה. אגב, אני אפתח סוגריים, כי אתמול באמת ראיתי ככה פוסט ואמרתי, אנחנו חייבות גם אנחנו ליישם את הדבר הזה. כשלמדתי את ההתמחות שלי בחולי סרטן או כל מיני מחלות כאלה,
אז אחד הדברים הראשונים שלמדנו, אם אנחנו מדברים על השפה שלנו, זה בעצם לא לדבר על חולי סרטן, אלא לדבר על מבריאי סרטן. כי עצם זה שאנחנו מגדירים אותם כמבריאים, אנחנו כבר יוצרים מציאות. אנחנו קוראים להם מבריאים, יש כבר מציאות שמתרחשת. אפילו הקשר שלי עם אותו אדם, הוא כבר יהיה ממקום של אנחנו הולכים לעשות את כל מה שצריך כדי להביא אותך למצב הזה. אתה מבריא, אתה בתהליך של הבראה, ולא משנה כרגע באיזה מצב המחלה שלך, אתה בתהליך של הבראה, אוקיי? ברגע שאתה מזהה, שאתה מודע לזה שיש מחלה, אפילו לפני, כי הגוף כל הזמן עסוק בלהבריא את עצמו, אבל עדיין אנחנו בתהליך של הבראה. אז גם פה אני ממליצה להתחיל להתחיל לקרוא לאותם אנשים שנמצאים עכשיו בעזה ואנחנו לא יודעים איפה בדיוק, אז לקרוא להם השבים, אוקיי? השבים הביתה. בואו נפסיק לקרוא להם החטופים ונקרא להם השבים הביתה. בסדר? פתחתי סוגריים, וזה מדהים כי זה באמת עושה את העבודה. אז הסימנים שאנחנו מדברים עליהם זה קודם כל תחושה של חוסר אונים מאוד מאוד כבדה מול סיפורים שאנחנו שומעים, או מול תיאורים שאנחנו שומעים. זה יכול להיות אפילו ירידה בתחושה של האמפתיה ושל הרגישות שלנו לאנשים אחרים. ככל שאנחנו מרגישים שאנחנו יותר ויותר בעצם מנותקים, או מרגישים ככה שאין יכולת להכיל, או אפילו להחזיק, כמו שאני אומרת, בעצם את האחר שאין. אם זה הרגשה של מותשות או של המון תחושות אשמה שבעצם מתעוררות, שאני לא מצליחה לעמוד במשימות שלי, שאני לא מצליחה לעשות את מה שאני רוצה. אם יש תחושה כזאת, עכשיו אני לא מדברת על רק אחד מכל הסימנים, אלא על כמה מתוכם, בסדר? רק נותנת את כל הסימנים. אז אם זה תחושה בעצם של מותשות ושל חוסר יכולת לעמוד במשימות שקבעתי לעצמי, אם זה קהות חושים או ניתוק רגשי, אפילו מעצמי, מהסביבה, מכל מיני, אני כבר כאילו במין נתק כזה ממה שקורה. אם זה בעצם להפסיק ליהנות מדברים שנהניתי לעשות אותם. אם הייתי אחת, למשל, שמאוד אוהבת יוגה, או מאוד אוהבת לעשות פעילות ספורטיבית, או מאוד אוהבת רק לנשום את הים, או להיות בקרבה של הים, ודווקא זה מעורר אצלי תחושות אחרות, ואני אפילו נמנעת מלעשות את הדברים האלה. אם אני מרגישה רצף של רגשות מאוד עוצמתיות, של כאב, של כעס, של עצבנות, של חרדות, אוקיי? שוב, אני מדברת פה על הרמות מאוד מאוד גבוהות של התחושות האלה. אם קשה לי לישון, אם אני לא מסוגלת לישון שינה רציפה. שוב, יכול להיות שיקח לי קצת זמן להירדם לאור המצב, אבל אם השינה שלי היא כזאת שאני מתעוררת כל הזמן ושאני בעצם לא מגיעה למצב של שינה, זה גם אחד הסימנים. אם אני סובלת מכאבי ראש, מבחילות, מכאבי בטן על בסיס ככה הולך וגדל, אם נגמרת לי הסבלנות, שאין לי סבלנות לאף אחד, אני נמתיל מאוד מאוד קצר, אם אני פונה לכל מיני, לשימוש בכל מיני חומרים, נקרא לזה חיצונים, אם זה תרופות הרגעה בצורה ככה מוגזמת, אם זה סמים, אם זה ירוק, אם זה סיגריות בכמות יותר גדולה, אם זה אלכוהול, ואם זה גם חדשות, כי גם חדשות, אמרתי לכם, נדמה לי בעבר, גם חדשות זה סוג של סם, אוקיי? כי זה בעצם נותן לנו בשלב הראשון אשליה של שליטה, ומיד אחרי זה זה מעלה בעצם את החרדה, ואז כדי שאני אתגבר שוב על החרדה, אז אני אמשיך לצפות, כי זה ייתן לי עוד פעם את האשליה של השליטה, ואני נכנס לגל כזה, שאני מוצא את עצמי שעות מול החדשות, אוקיי? זה גם סוג של התמכרות מסוימת, זה גם סוג של חומר חיצוני שהוא מזיק. אם זה כמובן
הזנחה של טיפול עצמי בגוף שלי, בתזונה שלי, במראה החיצוני שלי, באסתטיקה שלי, הלכה לי המילה, ניקיון שלי. אם אני נמנעת לחלוטין מלעשות דברים שאני עשויה ליהנות מהם, זאת אומרת שמראש אני מבטלת אותם. עכשיו נתתי באמת רשימה ארוכה של כל מיני סממנים, ברור לי ששלושתכן כאן לא חוות את זה, אבל אני כן אומרת את הדברים האלה כאן, כדי שכן תפתחו בעצם את המודעות, גם כמובן לעצמכם, אבל גם לסביבה. כי אם אני חוזרת בעצם לאחת המטרות שלי המהותיות פה בדבר הזה שאני עושה, זה באמת מצד אחד לפתח חוסן שהולך וגדל אצל אנשים שמשתתפות או שומעות את ההקלטות, וגם למנוע עד כמה שניתן את התופעה הזאת של טראומה משנית. היא יכולה ממש להתפשט כמו אש בשדות, ואנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, אנחנו צריכים להיות מאוד ערנים בעצם לדבר הזה, וכן לדבר את זה. אז אם יש מישהו קרוב שאנחנו מכירות ושאנחנו רואים שמתוך הרשימה שאמרתי 4-5 דברים כן קיימים, אז בואו נתחיל להתייחס לזה ובואו נתחיל לפנות אליו. כמובן שאני תמיד אומרת שכדי שתהליך יצליח, אותו אדם חייב להבין שהוא במצב קשה, אוקיי? או שהוא במצב שמצריך התערבות. אבל ככל שאנחנו מצד אחד נשקף לו את מה שאנחנו רואים בצורה מאוד עדינה, כי יש פה לפעמים, ושוב, אנחנו כנשים או כאימהות יש לנו נטייה, ככה דיברנו על זה, לדאגת יתר, שהיא מתבלבלת קצת עם המושג הזה של אהבה, אז בואו ניזהר גם לא להתחיל עכשיו לראות טראומות אצל כל האנשים ומיד להריץ את כולם לטיפולים, אוקיי? יש מבנה, ואני אומרת את זה בתור מטפלת, יש מבנה פנימי לכולנו, אוקיי? כולנו נולדים עם הדבר הזה של יכולת להתמודד עם מצבים, גם מצבים מזעזעים כמו שאנחנו חווים עכשיו, אוקיי? ככל שאנחנו נהיה מחוברים לאותם יכולות הפנימיות, אז הדבר הזה יבוא לידי ביטוי, אוקיי? זאת אומרת שהיכולת להתמודד, כמו שאמרת בהתחלה, אנחנו מאותגרים תמידיים, אנחנו, באמת יש לנו את היכולת מהאתגר הזה תמיד לייצר משהו חיובי בהרבה יותר מהאתגר עצמו שהיה, וזה אחד התכונות המופלאות שיש במבנה הזה של האדם, ואני חושבת, ואני אומרת שוב, של האדם היהודי בארצו, אוקיי? אם אנחנו מגדירים את זה. כי אני באמת מפרידה אותנו מהאדם הרגיל, לעומת מה שאנחנו. אני באמת מרגישה שיש בנו משהו אחר, ולא סתם. אנחנו כל כך מעולים בכל מיני המצאות, בכל מיני פתרונות, בכל מיני, אם זה ברפואה, אם זה בענף הזה של הביטחון, ובכלל בהייטק, זאת אומרת, אנחנו מעולים בהרבה מאוד דברים, כי יש לנו את היכולת המובנית הזאת, לראות אתגר מאוד קשה, ומיד להמציא בעצם, לא בהכרח ביד, אבל להמציא בעצם את המענה הלא רק נכון או הבסיסי, אלא תמיד דרגה מעל, אוקיי? אם אני נזכרת, עליתי בשנת 90 לארץ, ממש בראשון לאוגוסט, כשהיה את האולטימטום, המלחמה התחילה ב-15 לינואר, למה אמרתי את זה? אני לא זוכרת? אני זוכרת, כן, כי באותה תקופה היינו בעצם צריכים להיות עם מסכות, וסגרנו את הממדים, והטילים נפלו, אוקיי? זה לא היה כמו היום, שיש כיפת ברזל ורוב הטילים מיורטים, אוקיי? את כל זה אנחנו כל פעם מייצרים, אוקיי? וזה באמת היכולת המולדת הזאת שיש לנו, להתעלות מעל המשברים, להתעלות מעל האתגרים. אז בואו, אם אני חוזרת רגע ומסכם, בואו נהיה ערניים לסביבה שלנו. אם אנחנו קולטות ומזהות שבאמת אחד מהאנשים שבקרבתנו סובל מלפחות 4-5 מהתסמינים שדיברתי, אז אנחנו נשקף לו או לה את מה שאנחנו רואות, ואנחנו נהיה מאוד זהירות,
אוקיי? כי אם התגובה שלו תהיה מה פתאום זה לא קורה, אז אנחנו נעשה צעד לאחור, ואנחנו נהיה בדיוק כמו שאני אומרת לכם להיות בשלב הזה של השלשות, אנחנו נהיה במקום של להחזיק, אוקיי? אנחנו נשאל אותו, אנחנו נצא מהמקום הזה שאני באה עכשיו להציל אותך, ואנחנו כן נשאל אותו שאלות כדי לאפשר לו בעצם להתחיל לדבר, כי יכול להיות שהוא נמצא במקום שהוא מאחסן, בסדר? ושהוא בעצם לא נותן ביטוי. חשוב לי גם להדגיש שמה שלומך הזה שאני מדברת עליו, הוא אך ורק לאותם אנשים שהסימן שאלה הוא ביחס לטראומה המשנית, ולא לאנשים שהיו שם בשטח, אוקיי? לא משנה איזה מהשטחי, כאילו איזה מהחזיתות שהיו שם, אנשים שחוו דברים אנחנו לא נשאל אותם מה שלומם, לא בשלב הזה, אוקיי? אז, ואני מניחה, רוצה להאמין שכל מי שהיה שם מודע לזה שהוא צריך כרגע למצוא דרך, אם זה בטיפול או אם זה בדרכים אחרות, כן לאבד את מה שקרה וכן להקים את עצמו. אז אני יודעת שזה היה קצת שונה מהרגיל, אבל פתאום אמרתי לעצמי, רגע, אנחנו חייבות, אמרתי לכם, אני כל הזמן עסוקה בלראות איך אני יכולה, וזה אחד הדברים באמת שחשוב שנהיה ערניות אליו, כי בכוח שלנו, אנחנו, כמו שאמרתי, העוגן של החזית, וחלק מזה זה גם היכולת לשים לב לדברים, ובעצם למנוע, אוקיי? הטיפול מונע מבחינתי הוא מה שעשיתי איתכן עד היום, ומה שאני מקווה שאנחנו כולנו נעשה בדרך כזו או אחרת. אז אנחנו נתחלק עכשיו לחדרים. 3 שאלות. שאלה ראשונה, מה שלומך היום? ואני מזכירה לכם, מי שמקשיבה, להחזיק, אוקיי? אנחנו לא מכילות, אנחנו מחזיקות, נותנות לה, זאת שמדברת, להוציא את כל מה שהיא מרגישה, ואנחנו לא צריכות לייפות את המצב, אלא באמת לדבר על מה שאנחנו מרגישות. זה הזמן לתת ביטוי לכל מה שקורה בצורה מוגנת. שאלה שנייה, מה אני הולכת לעשות עבור עצמי היום? אוקיי? משהו ספציפי מאוד שאני הולכת לעשות עבור עצמי היום. ושאלה שלישית, באיזה וייב, באיזה אנרגיה, באיזה הלך רוח אני רוצה להיות או להתנהל היום. אז אני עוצרת, מחלקת אתכן. מדהימה. אז יאללה, בואו נסיים. חיבוק מנחם, חיבוק פרפר מנחם. דיבור מנחם והוקרה עצמית, אתן מוזמנות לעצום את העיניים וככה להצליב את הידיים שלכם על הכתפיים ולהתחיל ככה ללטף את עצמכם ממש לכיוון המרפקים, ושכל אחת תשים לב לתת לעצמה את המגע שנעים לה, את המגע שנכון לה. יש מי שאוהב את מגע עדין, הוא מרפרף כזה. יש מי שאוהב את מגע הרבה יותר עמוק, אפילו ממש למחוץ את השרירים, למחוץ את הגוף עמוק ובפנים. כל אחת שתיתן לעצמה את המקום הזה, את הליטוף האוהב. ולהתחיל להרגיש את האוקסיטוצין שמוזרם פנימה ומשתחרר לו. ועושה את העבודה שלו. ממש להמשיך, ללטף, לתת לעצמכם את המתנה היומית הזאת. ובואו נעבור לדיבור מנחם. זה המצב כרגע. זה מה יש כרגע. אני מבינה שזה זמני. אני מבינה שמחר יהיה אחרת. זה מה יש כרגע. זה מה שאני מסוגלת כרגע. אני מקבלת את זה. ובואו נעבור להוקרה עצמית, כל אחת שתפנה אל עצמה בגוף שני. עדית, את נהדרת, את עוזרת כמה שאת יכולה, את מהממת, את עושה מספיק בדיוק כמו שאת עושה. את לגמרי מספיק, את מהממת, נהדרת. בבקשה תסלחי לי
אני אוהבת אותך. תודה. בבקשה, תסלחי לי. אני אוהבת אותך. תודה. ובואו נמשיך עם תודות מדויקות, כל אחת בינה לבין עצמה, שתגיד תודה לפחות 3 דברים שעשתה, שראתה, שהרגישה, דברים ספציפיים שקרו ביממה האחרונה. ממש לומר עליהם תודה, להכיר עליהם תודה. ועכשיו בואו נגיד תודה על אותם דברים שאנחנו מעוניינות שיקרה, אותם דברים שאנחנו רוצות שיתרחשו, אם זה בפן האישי, אם זה בפן הלאומי. אני אגיד תודה על הבנים שחוזרים הביתה, שלמים, בריאים בגופם ובנפשם, כל כך מרוצים וכל כך שמחים מההספק, מהתוצאה, מהעשייה. תודה על כל השבים הביתה, שזוכים להתחבק ולהתקרבל, שזוכים לאמבטיה חמה ומפנקת, שזוכים להרגיש מוגנים, בטוחים, אהובים. תודה על העם הנפלא הזה, ששומר על האחדות שלו, שמפזר אהבה ללא תנאים. ובואו ניקח נשימה עמוקה דרך האף, ובנשיפה דרך הפה נוציא את כל מה שמיותר לנו, את כל מה שאנחנו לא זקוקות לו, ונפקח את העיניים, ונתמתח לנו מתיחה ככה טובה של בוקר. נזיז את הגוף, נזיז את האיברים, נרגיש אותם. ואיזה כיף לי שאתמול עשיתי אימון כוח אחרי הרבה זמן וכל השרירים שלי דפוסים. ונאחל לנו יום מקסים, מבורך. אמן. תודה רבה. גם לך, תודה רבה. תודה תודה רבה, אדית. יאללה, בהצלחה.